צריך להיק חצי כזה. זה. מתחיל אותו בעצמו. אני נותן לקורציון וזהו, כאן אני הולך אחורה. כשאתה לא נמצא איתי, אני לא אמיתי? נמצא איתי, אני... לא. זה אני לא אמיתית. אני... לא אמיתית. לא... נמצאת. לא... בוא נראה. כמה קצרה היא המילה כן, וכמה עמוקה היא דרכו של גבר אוהב. אני עדיין מאמין באהבה. החלום שלי שלא הספקנו לפריח מראה אחיתות למייק במוזיק לאחיף שלי. דני היקר, אני רוצה לאחל לך בריאות, אושר, שמחה ואהבה. תודה רבה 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 על כל האהבה, אני מעריך את זה מאוד. אוהב אותך חזרה. על הספה בבית לבוש. היי, דני, מה הדיבור, אחי? אמרו לי שאתה בן 26, אז מזל טוב. ליום הולדת איתך, שיהיה לך הרבה אושר ואהבה. היי דני, מה שלומך? שמעתי שאתה אוהב את השירים שלי, וזה מאוד מאוד מרגש אותי. ועוד יותר מרגש אותי לברך אותך ליום ההולדת שלך, אני מאחל לך המון מזל טוב. אהלן, דני וסה, ידידי היקר, היקר מאוד, אני רוצה לאחל לך מכל הלב ליום הולדתך שפע של ברכה, שמחה. רק עשן סיגריות ריחות של אלכוהול, כמה חבר'ה מזייפים את השיר שאת אוהבת. מה קורה דני הגבר? רציתי לאחל לך מזל טוב על גיל 26. תאמין לי, זה הגיל. אתה נראה הרבה פחות דרך אגב, ואני אומר לך את זה בלי שראיתי אותך בכלל, אבל מזל טוב, נשיקות, אוהב אותך, דני הגבר. מזייפים את השיר שאת אוהבת. שכל משאלות לבך יתגשמו לטובה ולברכה, ובאמת אני מאחל לך את כל הטוב שאפשר לאחל, כמו שבאמת מגיע לאיש נפלא כמוך. שמור על החיוך, ומה הדיבור עם עפולה? כאילו, מה קורה עם קצת תל אביב? למרות שעפולה זה בכיף 2, כאילו, יש לכם גרעינים, ויש לכם גם גרעינים, ויש לכם גם גרעינים. תמיד שתהיה שמח, אופטימי. אני מאחל לך שתהיה מאושר ובריא. כל טוב והרבה אהבה ממני אהב. להתראות. שמור על החיוך, אוהב אותך, ושיהיה בכיף. סיגריות ריחות של אלכוהול, כמה חבר'ה מזייפים את השיר שאת אוהבת, בזמן שאת נמצאת מתחת לשמיכות, עמוק בתוך הראש שלי הוודקה מסתובבת. דני, מה נאחל לך? מזל טוב. קודם כל נגיד מזל טוב. נכון. בריאות, החלמה נפלאה ומהירה. אמן, אמן, אמן. ובעזרת השם, שיהיה לך רק טוב. אמן. מהפרויקט שרבי פה. אתה בן 26, י' כ' ו' כ' בגימטריה, אוהבים אותך, תשמור על עצמך. הזמן ללכת, תחלוב גם השלכת, ותשוב תראה אביב חדש, שמח לקראתך. נוסיף לשיר יחד עם כולם.